חוץ מזה שהקונפליקטים עם הילדים הם לא בדיוק החלק הכי כיפי של ההורות, הם גם גזלני זמן נוראים. כל נו כבר, אבל הבטחת לי, וכמה פעמים אמרתי שמצטברים לדקות ושעות ארוכות, זמן יקר, שאפשר היה אולי לנצל למטרות אחרות. אסנת, אפשר באמת לחסוך את הזמן הזה של המריבות? אחד המשפטים היפים שאני מכירה אומר שילדים כמו צמח רך גדלים כנגד משהו. אנחנו כהורים בחרנו להיות הקיר שכנגד. זה אומר שאני צריכה באמת להיות שם כדי לנהל את הקונפליקטים. זאת אומרת, חייבות להיות מריבות. כנראה שיהיו מריבות, אבל אני אבחר מתי לעשות אותם, ולמשל, הזמן יהיה אחד השיקולים בבחירה שלי. אני יכול להיות שאם לדבר מסוים שהילדה שלי עושה, אני אגיב בצורה אחת ב-4 אחר הצהריים, כשיש לי את כל הזמן שבעולם, לעומת ב-5:45 או ב-7 בערב כשהיא מרוטה מעייפות. ואני אבחר... בוא ניקח את זה לזמן הלא נוח. איך מתמודדים עם עימות כשהוא מגיע בזמן הכי לא נכון? אחד הדרכים שלמשל משתמשים בהם נציגי שירות, זה להימנע מהמילה לא. משתי סיבות. אחת, זה כשאני אומרת לך לא, אז ישר אתה רוצה להתנגד בחזרה. והסיבה השנייה, שלפעמים המוח שלנו מדלג על הלא הזה. למשל, ילדים שקמים מהשולחן עם הקטשופ והגבינה ומורחים את זה כל הדרך, במקום להגיד לא לגעת בכלום או לא לגעת בקירות, להגיד בוא נלך עם ידיים למעלה. הנה משחק קצר וגייסנו אותם לעניין. עכשיו, מעבר לתרגיל השיווקי כביכול שיש כאן, יש כאן עוד משהו. כשילד צורח בקניון ורוצה עוד ארטיק או עוד סוכריה, אני לא אגיד לו לא, או בחיים לא, כמו שאני עלולה להגיד כי אני מתעצבנת. אני אגיד, אני מבינה שאתה רוצה עוד, או אני שומעת אותך, אני מבינה אותך. כל חלק אמפתי של משפט שמכבד את הרצון שלו. מה הוא בסך הכל ביקש, ויחד עם זאת אני אציב את הגבול. סוכריה תקבל אחר, שבוע הבא, ארטיק וכולי וכולי, איפה שבחרתי באמת להציב את הגבול. לא תמיד הם מסכימים לגבולות שאנחנו מציבים. מה עושים עם קונפליקט מהסוג הזה, שפשוט חוזר שוב ושוב באופן קבוע, ופשוט לא קיבלו את הגבול שהצבנו לפניהם? קודם כל, אני, אפרופו זמן, באמת אבחר מתי לנהל את הקונפליקט הזה. היה אחד הנועצים שלי, אבא שהילדה שלו מאוד מאוד רצתה, ממתקים וכולי, בכל פעם שהם עברו ברחוב, והיא לא קיבלה את מה שהיא רצתה. הייתה שם סצנה מאוד מביכה, להרבה הורים זה קורה. כיוון שהוא הבין שזה משהו שחוזר על עצמו, הוא אמר, אוקיי, אני אבחר אחר צהריים להתמודד על זה, ולקח אותה לטיול ברחוב מתוך הבנה שזה מה שיקרה, אבל עכשיו הוא לוקח הרבה מאוד אוויר ומחליט להתמודד עם זה עד שזה יחלוף. הדבר השני זה באמת לפעמים אנחנו לא צריכים להגיב באותו רגע. ילד שצורח או כועס או מתנהג בצורה שלא מקובלת עליי, אני יכולה לקחת אותו משם, להגיד לו בצורה מאוד נחרצת, זה לא מקובל עליי, אבל את המשך הדיון או ההטפה או כל דבר אחר שאני רוצה לעשות בעניין, אני כבר אעשה בבית כשאני רגועה. בזמן שנוח לך. וגם הוא, כן. אז מה למדנו? להשהות תגובות, לפנות זמן לצורך טיפול בקונפליקטים חוזרים, ולעולם לא להגיד, לעולם לא.